בוקר טוב אנשים, אנחנו נמצאים ביום ה-13 של הטיול במרכז אמריקה. אנחנו נמצאים בגשם בקוסטה ריקה, בלה פורטונה, בהוסטל בשם סלינה, רשת האמת של מקומות שהחדרים הפרטיים שלהם יקרים. הדורמס עולים, פה בעצם זה הניסיון הראשון שלי ושלי בדורמס, שאנחנו בדרך כלל אף פעם לא עושים את זה, אמרנו למה לא ננסה, כי לי מאוד רצתה להיות פה. בוקר, אוכל בוקר. יש לנו פה מצד אחד את האורז והשווית המפורסמים, יש לנו את את הביצים שאני לא אוכל, יש לנו את תפוחי האדמה פה, יוגורט, גרנולה, אננס כמובן, פפאיה, לחם בננה ועוד כמה מיני דברים. אז אנחנו הולכים לאכול. לי, בון אפטיט. מה אתה אומרת על האוכל? נייס. אנחנו כבר 3 דקות אחרי סוף הארוחה, התחלתי להזיע, אני מתחיל להתהפך פה. אכלתי 3 צלחות של שווית ואורז, 2 קערות אננס, 2 צלחות של גרנולה עם כוס תה ותפוחי אדמה כמובן. לי, איך הייתה ארוחת בוקר? Very good. תדבר בעברית, זה היה לי ממש טעים. הלחם בננה הכי טעים. מה עושים היום? אנחנו נחכה שהגשם יפסיק. לא, גשם, לא. Josh, what are you gonna do today, Josh? Pura vida, man. Pura vida. Pura vida. I got the confirmation again. I need the video. I just helped this poor little lady. Gracias. Pura vida. With a photo. Pura vida. All the last pictures. I sent the last pictures. Now we just need the rain to stop. What a gift. That's my mother told me all the time. Years worth of memories. it's more than a year. Aviram Bashir. We made a decision. Just following us around, right, Josh? Yes. We're going to the... We're gonna go to La Fortuna waterfall. That's it. We're gonna get all dirty and sweaty. That's it. Then we're gonna relax in a soothing hot spring. Hot springs, man. Hot spring. Hot spring. Make it hot. הולכים קודם ל... This is the world's biggest hot spring. Yeah? I don't know if this is true. We will check you out. We've met a lot of liars. You've been another fucking liar. אנחנו הולכים למפלים ואז נלך למעיינות, הכל בתשלום סמלי. It's very cheap. אנחנו בתוך המפלים, we are almost in the waterfalls under the umbrella, מתחת למטריה, לי פה, לי המדהימה. Here is Josh, the incredible Josh, the grandma Josh, holding the bags. Wait. How do you say grandma? Savta. How do you say it in Yiddish? Savta. Yiddish? Hebrew. But in Yiddish? אתם יכולים לראות את המפלים, יש עכשיו נוצרו, זה חדש, זה מה שיש בדרך כלל. הגענו בערך למפל השני, זה המפל החדש שאין אותו בדרך כלל. תראו, זה המפל החלש יותר. תראו איזה עוצמתי הוא. הגענו למפל השני, ליאור הוריד המשקפיים, זה אומר שהגענו למפל השני. תראו איזה מפלצתי הוא. תראו את ההתפוצצות של המן, זה משוגע, זה נראה כדבר הכי עצמתי שראיתי. בלדי הוטל. הגענו לצפה בבית מלון בלדי. לי דחפה לבוא למקום הזה. אתה תהנה היום. אנחנו נראה אם זה אמיתי. Wait, it's hot, it's really hot. זה חם, הגענו למעיינות החמים פה. לי מבסוטה את בריכה מספר 1, לא יודע מה המספר שלה. You can see, אתם יכולים לראות, יש פה כל אלה מים חמים. אז אנחנו הולכים להיכנס בגשם למקום המדהים הזה. זה רק בריכה אחת מתוך 25 בריכות, והנה אפשר לראות שם את לי מתארגנת, לי וג'וש. סטגיה דוש. דיים,
וואלה, אתם יכולים לראות איזה מפל משוגע, מה הולך פה? תראו איתי איפה יושבת. באמצע מפל מים רותחים, אתם יכולים לראות את העדים עולים. זה עד למעלה הולך ככה. אנשים פה סתם שוכבים, נרגעים. זה ממש כאילו מפה, זה יורד עד ללמטה. תראו איזה אזור משוגע, באמת. טוב, עדכונך מהשטח. עשינו את המגלשות שמה, עשינו את המגלשת ספירלה הזאת, עוד מעט נעשה את הדלי הזה, ותראו, רואים את ההר פה, נהיו שמיים ירוקים, מקודם ירד גשם, נקווה שזה יימשך מחר. סטגדוש, הנה הבריכה, לא יודע כבר איזה מספר, תראו איזה מקום משוגע, אנחנו באמצע ג'ונגל. סטגדוש, הנה הבריכה, לא יודע כבר איזה מספר, תראו איזה מקום משוגע, אנחנו באמצע ג'ונגל עם מפלים, עם... תכף נראה את לי צועקת פה מהמגלשה. תראו את המקום המשוגע הזה, תראו את זה, תראו את הצבע של המים, לא זה מטורף. אז אנחנו עכשיו במקלחות פה, ותנחשו מה, 25 בריכות חמות יש במקום הזה, ואיך המים במקלחת פה? קפואים, המים קפואים. ג'וש, how are the water in here? It's so hot. Unfucking believable. How come? איך יכול להיות שיש 25 בריכות חמות, והמים במקלחת קרים? How come is that the water cold, right? It doesn't make any sense. No sense. 25 hot pools. והכי מרגיז, ויש להם פה מסך טלוויזיה. They have a TV screen, you see? TV screen in here. מה מסך טלוויזיה? מה עם קרים? מה נהיה איתכם? הגענו לארוחת ערב. We arrived to the dinner. Just the time. אז הגענו לבופה. זה האזור הבשרי, פה אני יכול לראות את כל האוכל שאני יכול לאכול פה, זה לא, זה עם גבינה. יש לכם פה את אזור התה, יש לכם פה את האזור של המרשמלו ואת אזור הקינוחים, שאת הכל לצערי אני לא יכול לאכול. בואו נעשה, ניתן לכם איזה מבט קטן. אתם רואים? לא יודע מה לי לקחה פה, אבל אני לא יכול לאכול כלום. מה שאני כן יכול לאכול, תנחשו מה, אננס. אז אני הולך לקחת לי עוד ערימת אננס. We just finished to eat right now. Hey girls. Between the three of us we had 15 plates of No, only one. only one plate. I refilled 5 times. I did refill 3 times my plate. And oh this God, is really? My second plate of pineapples. The second? When did you have the first one? I ate one before the food. I told you already. He doesn't even consider pineapple food. He eats pineapple before the food. I told you, I just took like rice, but put pineapple on the side so I can eat before I eat the rice. Pineapple and rice is very good combination. No. Yeah. Okay, זהו, אנחנו הולכים מהמקום פה. Thank you, Baldi. And what? And here is the taxi! Right when we want it! הנה, yeah, taxi! עוברים לחדר, 3, 2, 1. Wait, the air conditioning is broken, so we gotta have some remotes. Show me the remotes, that's crazy! This is poker face, you know? What the remote do you want, man? Aviram. It's like weed. Weed. Remote? You want a remote? You want a remote, man? I got everything. Cars, bungees, I don't know. So, Mael is here. Mael, how are you? Mael with the food problem slash
tandems problems slash hot guys problems. I don't know. We've just passed out right there. He ate too many pineapples. She said someone in this room snored. Ah, don't point the finger. If not at you, it's on my wife and I can't do that. On myself. I did hear someone snore. I was awake at 5 a.m. this day, today. And I hate snoring, but from this direction. I don't know what happened, but someone snored. So, עכשיו אנחנו עוד לילה טוב לכולם. אנחנו הולכים לישון פה. Josh is going to sleep too. I'm gonna just pet Josh. Oh yeah. Mama, yeah. Mama, yeah. How was it, Mael? Are you okay? We all gonna sleep. The temperature is okay with you, Lee? It's cold. There's nothing to do now. We decided to leave. We took a democracy vote to leave it like that. אנחנו נסיים היום מחר. אנחנו עושים tomorrow the mountain of Mordor. Of what? Mordor. Mordor. We will destroy the ring. From the Lord of the Rings? Yeah, how about it? Ah, this is more than...